בהילולה של צדיק יסוד עולם, רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, ונאמר איזה שתי פנינים קצרים מתורתו, שהיא רחבה מן הים. אחד מהם, זה הראשון, בפרשה הכתוב, וישם השם דבר בפי בלעם, אז הוא מסביר מה הכוונה. הוא אומר, מצד אחד, כל מה שכתוב פה זה דברים נפלאים. לפי שרצה השם לגלות עתידות ודברים נפלאים מהטובות אשר יגיעו לישראל, ורצה שיתגלה דווקא על ידי נביא האומות, שכל העולם ידעו את זה, לפרסם מעלת עם קודשו לפני כל האומות. ומצד שני, האדם הזה הוא מובהק בכיעור ותיעוב ושיקוץ. אז איך עושים את זה? אז אומר רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, וישם השם דבר, שם צינור בתוך הפה שלו, מחיצה כזאת בין התומעה שלו לבין הקדושה של הדברים. אנחנו מרגישים את התיעוב שיש לו לזה, לאור החיים מהאדם הזה, וזה מה שכתוב בפסוק, זכר צדיק לברכה ושם רשעים ירכב. פירוש, כשאתה מזכיר צדיק, אתה לא יכול שלא להתלהב מהבן אדם ולספר עליו כמה דברים טובים. כשאתה מדבר על זה רשע, אתה לא יכול שלא יראו כמה אתה מתאהב אותו. הנה ראינו. דבר שני, יש בתיאור שמתאר רבי חיים בן עטר על הגאולה, על הפסוק, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל ומחץ פת ואתם אוהב, אומר, איך תהיה הגאולה שהקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל? כדרך הקמים בעולם הטבע, שקם שבט אחד מעם ישראל, והוא מתחיל ומתחזק ומולך, ובסופו של דבר, מזה יצמח גאולה גדולה, ואנחנו מסתכלים בעינינו, רואים מה שקרה בדורנו, ואומרים איזה חכם עדיף מנביא. הוא למד את התורה כמו שצריך, באמת בניקיון, בקדושה, וזכה לכוון לאמת, יהי רצון נזכה לראות גאולה שלמה במהרה בימינו אמן.